שלום חברים וחברות, ברוכים הבאים לארק פלוס. כאן אמיר מארק פלוס. אנחנו נעשה בדקות הקרובות הדגמה קצרה על הדוממט של ארק פלוס. תבינו את העקרונות, תראו כמה זמן זה חוסך לכם ביום יום, ונמשיך הלאה. כמו שאתם רואים, יש לנו פה את מסך העבודה. מימין למעלה יש לנו את הצירים X, Y, Z, כאשר הציר שמופנה אלינו זה ציר שמסומן באדום. כרגע אנחנו במבט על, אנחנו רואים את ה-X וה-Y. מצד שמאל למטה יש לנו את כוכב הצפון, ראשית הצירים, או ה-0-0, כל אחד ואיך שהוא אוהב לקרוא לו. מה קורה לנו מסביב למסך העבודה? יש לנו למעלה בעצם את כל הפקודות שקיימות בתוכנה בתפריטים מגדלים, כאשר ליד כל פקודה יש קיצור דרך במקרה ויש לה. אייקונים שמסודרים מסביב למסך העבודה, מצד שמאל מסודרים לנו כל האייקונים שאנחנו צריכים לשרטוט הבסיסי. למטה, שורת הפקודות שניתן לכתוב בפקודה או מספרים כשצריך. מתחת, מאוד חשוב, שורת ההכוונה שלנו. היא תמיד תגיד לנו מה לעשות ותעזור לנו ותנחה אותנו. אז תמיד להוריד את הראש, להסתכל עליה למטה ולהיעזר בה. פה יש לנו את הערכים של X, Y ו-Z, עוד כמה ערכים, אייקונים של מבטים וכו'. בואו נתחיל בהדגמה. אני לוחץ F3, כן, בלי קסמים, פשוט F3, נפתחת לי ספריית קירות. אוקיי, ספריית קירות, כמו שאתם רואים, יש קיר 20, 25, 40, 10, 15. אפשר לעשות איזה קיר שאנחנו רוצים, אפשר לשלוט בגבהים, בשכבה שזה נכנס, הכל. שימו לב, יש לנו גם קירות בשכבות. כלומר, אם אנחנו עובדים בירושלים ואנחנו רוצים קיר אבן בחוץ וטיח בפנים, אנחנו יכולים להכין לנו או להשתמש במה שכבר יש בתוכנה. אוקיי, בואו נתחיל עם איזשהו קיר 20 פשוט. אנחנו ממקמים קיר במרחב על ידי שתי נקודות. אוקיי, עשיתי נקודה ראשונה, ונקודה שנייה, אני יכול לעשות או ביד חופשית, או לרשום מספר, כמו שאתם מכירים מתוכנות אחרות אולי, או לסרטט קווי עזר ולעבוד איתם. כרגע אני עובד על ידי הכנסת מספרים, ונכין לעצמנו איזשהו קונטור של וילה פשוטה, ונמשיך הלאה. אוקיי, אז סיימתי בעצם את הקונטור של הווילה, עם קיר 20, כמו שאתם רואים, יש לי קירות לא סגורים פה, ארק פלוס מאוד חכם, יש לנו פקודות חכמות שמזהות. אני אומר לו, תחבר לי בין שני הקירות, והוא סוגר את הפינה לבד. אוקיי, נמשיך. עשינו קירות, בואו נעשה גם קצת קירות פנים. שוב פעם, F3, קיבלתי את ספריית הקירות, בחרתי קיר 10, ואני מתחיל למקם אותו. נקמתי אותו במקום לא טוב, שוב פעם, קיר 10, מנקודה. עכשיו שימו לב, תוך כדי שאני לחצתי נקודה ראשונה, ולפני שסיימתי ומיקמתי אותו לגמרי, אני יכול לעשות איתו כל מיני דברים. אני יכול לעשות אותו פנימי או חיצוני, אני יכול להפוך אותו לקשתי, כל מה שאני צריך. בסדר, אז הכל ככה גמיש וניתן לשינוי, גם פה אני אעשה קיר פנימי ויצמיד אותו לפה. וסיימתי עם הקירות פנים, גם פה כל פינה שאני רוצה לסדר, אני יכול להגיד לו תחבר לי בין הקירות, והוא יפתח לי את הקיר. גם במקרה הזה שיש חומרים שונים, אני יכול להגיד לו שיחבר לי בין הקירות, אבל במקרה הזה, מאחר ויש חומרים שונים, אני אוהב להשאיר את זה סגור. אוקיי, נמשיך. עשינו קירות, בואו נעבור לפתחים. לחצתי F4, קיבלתי את הפתחים שלנו. פה יש לי במקרה חלון, ופה את הערכים שלו. רוחב, גובה מרצפה. ברגע שאני נלחץ על החלון, תיפתח לי בעצם ספריית הפתחים. אני יכול לבחור פה מהספריות, חלונות, מה שאני צריך. בואו נתחיל עם איזושהי דלת פשוטה. בחרתי דלת, שוב פעם, יש לי רוחב, שבמקרה הזה הוא מטר, אחלה. יש לי גובה, שבמקרה הזה 2.10, מצוין לי. יש לי גובה מרצפה, שאני רוצה שהוא יהיה 0, מאחר וזו דלת. אחרי שעשיתי אוקיי, אני פשוט אעקוב אחר ההוראות. הוא אומר לי, באיזה קיר אתה רוצה להכניס את הדלת? אני אצביע לו על הקיר פעמיים, והוא ימקל לי את הדלת בתוך הקיר. אוקיי, שימו לב שגם אם אני יוצא מהקיר, הדלת לא ממשיכה. הדלת והקיר עובדים עכשיו בשיתוף פעולה מלא. אני יכול כמובן לסובב, להכין את הדלת לאיזה כיוון שאני רוצה, ולמקם. כמובן, אני עובד ביד חופשית, ניתן לעבוד עם קווי עזר בצורה מדויקת. אני לוחץ שוב פעם F4, מקבל את ספריית הפתחים, הפעם נשים לנו קצת חלונות. אוקיי, שוב פעם, רוחב 1, גובה 1.20 מטר, וגובה מרצפה, הפעם אני רוצה שיהיה 90. עושה אוקיי, ממקם בתוך הקירות שאני רוצה, פקודה המשכית, אני יכול להמשיך לפזר את החלונות בכל הווילה שלי, ובצורה מאוד מאוד מהירה ויעילה. פה הוא מבקש לשמור. אוקיי. וסיימתי כבר קירות חוץ, קירות פנים ופתחים. בואו נמשיך, נעשה קצת מידות. אנחנו עדיין בסרטוט הדו-ממדי, ואנחנו עושים מידות. שימו לב, לחצתי פה, ונפתח לי סרגל הכלים של המידות, כאשר יש לנו מידות ידניות, מידות אוטומטיות, זוויות,
מידות אוטומטיות לחזיתות, מפלסים, מה שאנחנו רוצים. בואו נעשה מידות אוטומטיות פנימיות. אוקיי, כמו שאתם רואים מופיע לי קו, ובעצם ארק פלוס שואל אותי, איפה אתה רוצה למקם את המידות הפנימיות שלך? אז אני פשוט אומר לו, אני רוצה את המידות כאן, כאן, כאן וכאן. אוקיי? ובזה הרגע סיימתי עם המידות הפנימיות. אוקיי, בואו נמשיך. בואו נעשה גם מידות חיצוניות. אני הולך למידות החיצוניות ואומר לו, תן לי מידות חיצוניות אוטומטיות. אני אומר לו, תן לי כאן את הקו מידה, ותמדוד לי את הקיר הזה. והוא נותן לי רוחב, גובה וגובה מרצפה. אוקיי? כלומר, כבר סיים לי את כל מה שאני צריך עם המידות. אני ממשיך. אחרי שאמרתי לו את הקיר הזה, אני אגיד לו גם את הקיר הזה, ואת זה. והוא פשוט יעשה לי על אותו קו את המשך המידות. קל, פשוט, נוח, חכם. אוקיי? בואו נמשיך. בכל זאת רוצים שרטוט אדריכלי. בואו נעשה קצת מידות ידניות. אני רוצה להראות פה את השבירות. ואז אני הולך ומראה לו את השבירות. ונעשה עוד מידה אחת כללית בשביל לסגור את כל עניין המידות. וסיימנו. יפה. בואו נעבור קצת לטקסט. בואו נראה איך אנחנו עושים גם טקסט בצורה מאוד יעילה וחכמה. אני כותב טקסט, תוכנית, קרקע, וממקם אותו איפשהו בסרטוט. ברגע שיש לי איזשהו כתב, איזשהו טקסט כבר בסרטוט, אני יכול להעתיק אותו. יש לנו העתקות חכמות, אוקיי? ברגע שאני מעתיק את הטקסט, הוא גם הולך איתי לכל מקום שאני רוצה, וגם אני יכול לשנות אותו, להגדיל, להקטין, לסובב, כל מה שאני צריך ורוצה. אוקיי? בחרתי את הגודל שאני רוצה, ואני פשוט מפזר את הכתב בסרטוט בכל המקומות שאני צריך. וכל מה שאני עושה לאחר מכן זה לשנות אותו לכתב הנכון, וככה בעצם, בוא נעשה פה חדר ילדים, אוקיי? וככה אני בעצם מסיים עם הכתב, גם בצורה מאוד מהירה וזריזה. בסדר? נמשיך עדיין בסרטוט הדו-ממדי, בואו נעשה קצת ריהוט, אוקיי? יש לנו פה ספרייה, יש פה כמו שאתם רואים גם דברים מרונדרים, אפשר להביא מהסקטשאפ, מאוטוקאד, מכל תוכנה שאתם עובדים עליה. בואו נלך למשהו קצת יותר אדריכלי לדו-ממד. יש לנו פה רהיטים, שימו לב שכל רהיט הוא גם דו-ממד וגם תלת-ממד, אבל בזה תכף ניגע. כרגע לקחתי מיטה, שימו לב, אפשר לסובב, להגדיל כמו שעשינו עם הטקסט. הריהוט מגיע וניתן לשלוט בו בצורה מלאה. אני מפזר את הריהוט בווילה שלנו. בואו נשים בסלון משהו קצת יותר מתאים. אוקיי, אז יש לנו פה, בואו נשים את זה. בואו, קצת תרבות, נשים פסנתר. אוקיי, אז יש לנו גם פסנתר וגם מיטות, וגם אם אנחנו מעצבי פנים ומתעסקים עם נישות ספציפיות, אפשר להתאים את הפסנתר, את המיטה, את הארון, בדיוק לנישה ספציפית. אני יכול להגיד למיטה, תהי 1.20 על 3.40, והיא תימתח למידות הרצויות. אוקיי? בזה בעצם סיימנו את כל מה שצריך לגבי הסרטוט הדו-ממדי. שאלות? יפה מאוד. טוב, נעבור לתלת ממד. בואו נראה קצת, בואו נעבור למבטים, נראה באיזומטריה. אוקיי? אני מסתכל באיזומטריה, עדיין אני רואה, הסרטוט שלי הוא סרטוט שטוח, הוא פלטה. אוקיי? אבל מה שיש לנו פה זה את כפתור הקסמים, שהופך לנו את כל הסרטוט מדו-ממד לתלת-ממד. אוקיי? כמו שאתם רואים, קירות, פתחים, פסנתר, מיטות, הכל הפך להיות תלת-ממדי, וכמו שאתם מבינים, מפה להוציא חתכים וחזיתות, זה כבר פשוט ביותר. טוב, בסרטון הבא ניכנס קצת יותר לתלת-ממד, נראה קצת גגות, מדרגות, עמודים, ובאמת העקרונות, איך מסרטטים בתלת-ממד, ומה אפשר לעשות איתו. ביי בינתיים.